היום אנחנו הולכים לדבר על שיעור מניסיון החיים של ארנולד שוורצנגר, שבהחלט הספיק לעשות בחייו לא מעט. בגיל 21 הוא כבר זכה בתחרות שנקראת מיסטר אולימפיה לבודי בילדינג, ולאחר הזכייה שלו הגיע בחור ואמר לו, תשמע, בוא תתחרה גם, יש תחרות עוד מעט במיאמי בארצות הברית ונשמח לארח אותך שם. ארנולד שהיה בשיא פריחתו ומה שנקרא כיסח את כולם בתחרות וזכה בפער גדול, אמר בוודאי, ותכנן להגיע לארצות הברית. רק בעיה אחת קטנה, לא הייתה לו ויזה, אז אמרו לו, בוא תחכה רגע פה ואנחנו בינתיים נארגן לך ויזה. הוא בינתיים היה בדירה של אחד המאמנים ובינתיים דאגו ככה לקמבן אותו עם איזה ויזה. בזמן הזה לקח שבוע והוא לא יכל להסתובב, הוא היה במעין הסגר כזה. כעבור שבוע הוא עלה להתחרות בתחרות במיאמי מול בחור בשם פרנק זיין, שבאותו זמן היה אחד הבודי בילדרים המוכרים ביותר, ובתחרות הקרב ביניהם היה מאוד מאוד צמוד, אף על פי שפרנק זיין היה נמוך ממנו כמעט בראש וארנולד היה גדול ממנו פי כמה. בסוף הקרב הוכרע בנקודות לטובת פרנק זיין. ארנולד ירד מאוד מאוד מאוכזב ואמר שמה שנקרא אנטישמיות, מה שנקרא בגלל שהוא לא אמריקאי נתנו את זה לפרנק ומכירים אותו, הוא הרבה יותר גדול והיה מגיע לו לזכות. וברבות הימים ארנולד חזר בו, הוא אמר למעשה כעבור כמה ימים, הוא אומר, האמת שזו הייתה אשמתי שהפסדתי לפרנק זיין. אז שאלו אותו, איך זה יכול להיות? אומר, תראו, השתמשתי בתירוצים הלגיטימיים שהיו לי כדי להפסיד את התחרות הזאת. אמרו לו, מה התירוצים? אז הוא אומר, אני הייתי כל כך יהיר אחרי שזכיתי במר אולימפיה, שכששבוע הייתי בדירה הסגורה הזאת, אז לא יכלתי לצאת להתאמן, אבל אמרתי, מה זאת אומרת, אני מיסטר אולימפיה ושבוע זה כבר לא הפרש גדול, אני בטוח הולך לזכות, אז פשוט, מה שנקרא, זלזלתי. אכלתי יותר מדי פיש אנד צ'יפס, לא דאגתי להתאמן, כי היה לי מלא תירוצים שאין לי איפה להתאמן, בגלל שאני לא יכול לצאת מהבית, וכשהגעתי לתחרות, הגעתי לא מוכן. לא הייתי מספיק מפומפם, לא שמרתי על המשקל והעליתי אחוזי שומן. כמו שאתם יודעים בטח, בתחרויות האלה מורידים הרבה מאוד אחוזי שומן. הוא אומר, תמיד אני דואג מעכשיו והלאה, שזה הלקח שלי לחיים, שאני אעשה את המקסימום, שאני אדע בלב שלי שאני ניצחתי. זה לא משנה אם בסוף בתחרות יכול להיות שאני אפסיד, אולי אני לא אהיה מקום ראשון, אבל אני רוצה לדעת שלפחות אני עשיתי את המקסימום. יכלתי להתאמן באותה דירה, יכלתי להתאמץ, יכלתי למצוא דרך איך לעשות אימונים, והוא אפילו העלה תמונות, מי שרואה את הסרטונים שלו, איך הוא מתאמן בין שני כיסאות ועושה שכיבות צמיחה ועושה אימונים של משקל גוף. הוא אומר, פשוט זלזלתי. הוא אומר, בפעם הבאה אני לא אתן לאף הפסד בחיים שלי שיקרה בגללי, אם אני מפסיד זה רק בגלל מישהו אחר, ומאז הוא אימץ את אותה גישה. בחיים שלנו זה בדיוק ככה. בכל סיטואציה אתם יכולים לתת את המקסימום. ואם אתם מפסידים, תשאלו את עצמכם מה אתם יכלתם לעשות יותר במקום להאשים מישהו אחר. עם הגישה הזאת מנצחים בחיים. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.